צריך לזכור שאלגומאזר היא עדיין חברת פיתוח. אנחנו עדיין מפתחים את המוצרים שלנו, ואנחנו לא בשלב המכירות המסיביות. כמה מהר השוק יאמץ את הטכנולוגיה הזאת? מי יהיו המתחרים שיקומו? כמה מהר עסקים קטנים יקפצו לתוך עולם הפרסום באינטרנט? כרגע לא ניתן לחזות בצורה ברורה. יחד עם זאת זה די ברור, העולם עובר לאינטרנט, ובכל יום נולד משתמש אינטרנט חדש. המדעות המסורתיות הולכות וקטנות בעוגת הפרסום לעומת מדעת האינטרנט שהולכת וצומחת.